כמעט לכולם. האור עוברת, לא בימים האלה, בשנה וחצי האחרונות בעצם האוניברסיטה נמצאת בתהליך גדול של שינוי, שהשינוי מתמקד בעצם בפלטפורמה שבה נבנו אתרי הקורסים, המלווים את הקורסים באוניברסיטה. ומטרת ההרצאה הזאת היא בעצם לזכור קצת את התהליך מהזווית של ההטמעה וההדרכה לאנשי סגל להוראה. קצת לוחות זמנים, פחות או יותר שנדע איפה אנחנו עובדים. לאחר שהתקבלה החלטה לבחור דווקא במודל כפלטפורמה מועדפת אלינו, זה לקח כמה חודשים טובים של בחינה ודיונים וועדה שבדקה את העניין. המהלך עצמו התחיל בתחילת 2010, כאשר המחצית הראשונה של השנה הוקדשה באמת לניפוי של צרכי האור במחלקות האקדמיות, גיוס מרכזי הוראה, מרצים באוניברסיטה, פשוט מרכזי הוראה, ודכן ממשיך לקרוא להם, הקמת איזשהו פורום של מרכזי הוראה ותיקים וכאלה שהתנדבו לכך, כדי ללוות את התהליך של האפיון והבנייה של המערכת, הכשרת צוותים בתוך שוהם עצמו, המרכז להטמעת טכנולוגיות, שאליו אנחנו שייכים, איתי, מרצה אחריי ואנוכי. מיתוח מערכות התמשכות, כל הנושא של הבדיקה והכנת התשתית והתחלה של הפיתוח עצמו. מודל אומנם מערכת קוד פתוח שניתן להשתמש בה כמעט להזיז, אבל בגלל צרכים מיוחדים של האוניברסיטה ובגלל, תכף נדבר על טיב המערכת שאותה אנחנו מכירים ומשתמשים מזה כמה וכמה שנים, נוצר צורך לבצע הרבה מאוד התאמות ופיתוחים עצמאיים שלנו, ולשום יש כוח אדם שעוסק בכך. ולכן התהליך התחיל כבר אז. המחצית השנייה של 2010 הוקדשה באמת לפיתוח גרסה מעל הפיילוט, אפיון הכלים הטכנולוגיים, בנייה שלהם, בדיקה שלהם, התקשורת עם מערכות ניהוליות של האוניברסיטה וכו'. המחצית הראשונה של 2010 היא בעצם התקופה שעליה, ככה אני אנסה לתת זרקור יותר ברור, הסמסטר 2011 ב' שהתחיל בפברואר, סוף פברואר, תחילת מרץ. סמסטר ב' של השנה הזאת, הוא הסמסטר הראשון שבו התנהל פיילוט פעיל באוניברסיטה. כאשר לאורך התקופה הזאת עסקנו גם בהכשרת מרכזים, גם בליווי שלהם, ליווי פעיל וצמוד לאורך כל הסמסטר, תהליכי ההערכה שמתקיימים ממש בימים אלה, והמשך הפיתוח הטכנולוגי לאור לקחים ובעיות והזדמנויות שנוצרו במהלך הפיילוט הזה. המחצית השנייה שבפתחה אנחנו עומדים עכשיו רואה למעשה את ההרחבה של הפיילוט לפיילוט 2 ו-3, שבכל פיילוט כזה אנחנו מרחיבים את כמות המשתתפים וגם את הרכב הקורסים, סוגי חומרים, צורת העבודה שלנו. אנחנו פשוט נהנים את זה מאוד לבחון מתודולוגיות שונות של עבודה גם בהיבטים של הדרכה. וכמובן המשך פיתוחים לתמיכה בתהליכים שהתגלו כממש קריטיים להטמעה של המערכת, תהליכי הסבת החומרים וניהול רחב הכל. מה בעצם השינוי הגדול שבפניו עומדים מרכזי ההוראה? זה לא מרכזי ההוראה, זה בעצם כל האוניברסיטה. המערכת שבה השתמשו לניהול אתרי הקורסים, מערכת שפותחה בתוך האוניברסיטה, צמודה מאוד לצרכים הספציפיים מאוד של קורסים של האוניברסיטה הפתוחה, צרכים של הצוות, צרכים של הסגל המנהלי, מאוד מאוד מושרשת ותפורה בתוך המערכות הניהוליות של האוניברסיטה. המערכת הזאת נמצאת בשימוש מתחילת שנות ה-2000, הוחל בפיתוחה עוד בסוף שנות ה-90, ולאורך כל השנים האלה בעצם, עד 2010, מרכזי הוראה ובכלל אנשי האוניברסיטה התרגלו לסוג מסוים של אתר מלווה קורס, כאשר שיפורים נעשו כל הזמן, אבל הם היו בעצם תהליך של שינוי מתמיד ושיפורים קטנים יחסית קלים להסתגלות. מערכת מוכרת היטב, אנשים שלטו בה, והמעבר לפיכך הוא מעבר מאוד, אני יכולה להתקשר, אבל מאוד מאתגר. השינוי הוא בהרבה יותר מאשר ממשק משתמש. הוא ממש בפילוסופיה ובמחשבה כיצד מארגנים אתר קורס, מבחינת יכולות של המערכת, מבחינת האופק, ההתפתחות שלה, היא באמת שונה מאוד מהמערכת הקודמת. דבר נוסף שהשינוי הזה היה צריך לקחת בחשבון זה שלא מדובר בשינוי כלפי אוכלוסיית הלומדים ומלמדים בלבד, אלא גם קשורה להרבה מאוד פעולות של יחידות אחרות באוניברסיטה, כמו שאמרתי, שזה פן מטעת בפני עצמו, אבל חייב לי לקחת בחשבון בתהליך שינוי עתיד כזה.
אז היו לנו מספר מעגלי הטמעה, ואני מדברת כרגע על הרמה הארגונית. קודם כל באמת הארגון, מחלקותיו השונות, כל המחלקות, גם הניהוליות, גם האקדמיות, אפילו הלוגיסטיות, שהיו בעצם צריכות להיות מודעות למעבר הזה, ולתת לו רוח גבית חיובית. דגש מיוחד הייתי רוצים לשים על בעלי העניין המרכזיים שאינם שוהם, המרכז להטמעת טכנולוגיות וסגל ההוראה. גורמים כמו יחידת המחשב, כמו הדיקנה, כמו יחידות הרישום, כל אותן יחידות שצריכות לעבוד עם המערכת בהיבטים שונים שלה, ולכן יש להם בהחלט משקל גם בתהליך ההטמעה, וכמובן סגל ההוראה והסטודנטים, ואנשי התמיכה, וכל אותו מערך שתומת בתהליכי ההוראה עצמם. אז מבחינת הארגון, ההטמעה בעצם הייתה מבוססת על הצפה של הרבה מאוד מידע כדי ליצור בז ומודעות ותמיכה במהלך הזה. החל ממפגשים והרצאות תקופתיים בכל המחלקות, אפילו במחלקות של הטכנאים ואנשים שעוסקים במתן כל מיני שירותים מאוד לכאורה ממוקדים, אבל כמובן יחידת המחשב, היחידות האקדמיות, נשיאת האוניברסיטה, ועדות בחירות של האוניברסיטה, בכל המקומות האלה, אנשים משוהם או אנשים ששותפים לתהליך, חברים, מופיעים ומעדכנים מה שקורה לאורך כל תהליך הפיתוח וההכנסה של המערכת. הייתה תחרות כלל מוסדית לבחירת שם למערכת, יש באוניברסיטה מסורת ארוכה של שמות פיוטיים למערכות טכנולוגיות. ונבחר השם אופל, זה כבר לא מודל, רק אנחנו עוד קוראים למודל, אבל השם הוא אופל וצריך להתרגל לך. בתחרות הזאת השתתפו עשרות אנשים, רבים מאוד מהם עם החלטות שלא שיערנו בנפשנו, ששם תהיה מודעות למערכת. דבר נוסף זה האתר שנבנה במיוחד על מנת לשקף את התהליך הזה, עולה בו מידע בהתמדה, מעודכן. לכל פעם שצריך להפנות אנשים לקבלת מידע ממש מהימים האחרונים, זה המקום, והאתר הזה הוא באתר של שוהם, באופן מובלט וניתן לעקוב שם אחרי המערכת. אני מניחה שהמצגת הזו גם תעלה לאן שהוא, ואם לא אני אעלה אותה אצלנו, ולכן יש לכם קישור לאתר הזה, ואתם מוזמנים כמובן להיכנס ולקרוא לפיילוט. וכמובן, מרגע שהתחיל הפיילוט והתחילו העבודה האמיתית בשטח, הרבה מאוד מפה לאוזן. הרבה אנשים היו פוגשים אותנו במסדרונות ושואלים, אנשים שלא קשורים בכלל לתהליך, זה הפך להיות בהחלט בז במסדרונות, מה שהיה מאוד חיובי מבחינתנו. עכשיו קצת התייחסו באמת לקליינטים היקרים שלנו, לצוותי ההוראה והצורה שבה נעשתה ההטמעה אצלם. אז ראשית כמובן, הם היו שותפים לתהליך, לא כולם, אלה שבחרו בכך ואלה שנענו להזמנה שלנו. משלב התכנון והאפיון של המערכת, אנחנו בדקנו עליהם הרבה מאוד רעיונות, אנחנו קיבלנו מהם הרבה מאוד רעיונות, וכשהיו התלבטויות, גם חלק מהאנשים בשוהם, כמובן עם מרכזי הוראה בעצמם, וזה מאוד עזר, אז ההשתלבות הזאת שלהם נתנה גם תחושה של קצת יותר שליטה. אני חייבת להודות שבהחלט היו מחלקות מסוימות שהייתה בהן התנגדות מאוד גדולה. אם זה עובד, למה לשנות? יש קשר מאוד רגשי למערכת, האתרים שלנו יושבים, אני לא צריכה לספר כי אני מניחה שכל מי שעבר תהליך השינוי מכיר את הנימוקים האלה, אבל המעבר היה פשוט הכרחי ולכן אולי זה עזר במידה מסוימת להתעמת עם הטענות הללו. המפגשים עם המחלקות וסמינרים מחלקתיים, הרבה מאוד סקירות על מה קורה במערכת, הצגה שלה מכל השלבים של האפיון, הפיתוח ומה שבעצם נעשה ואין הם הולכים. בסבבים האלה גייסנו הרבה מאוד מועמדים לפיילוט, הם כל הזמן הוזמנו לבוא ולהשתתף, ואני חושבת שבזמן האחרון אנחנו אפילו, יש כבר תור ממתינים, שזה מאוד מסבך. כמובן, התהליך של ההדרכה עם ליווי אישי צמוד, שתכף אני אפרט תמונה בכלל, ותמיכה שוטפת לאורך כל הפיילוט ולאורך כל העבודה בכלל, והתמיכה הזאת היא על ידי אנשי שוהם שחברים בצוות, הפדגוגי שלנו, לא על ידי מוקדי התמיכה הכלליים בינתיים, למרות שהתוכנית היא לצרף כמובן את מוקדי התמיכה, כי מבחינת מספר האנשים אנחנו פשוט לא נוכל לעמוד בזה לבד. דבר נוסף, התהליך הזה כרוך בהרבה מאוד עבודה מבחינת המרכזים, אז בחנו מודלים שונים של תגמול, יש כל מיני סוגים, אני לא אכנס לפרטים, אבל המרכזי הוראה שעוברים בתקופת הפיילוטים למערכת, לכן מקבלים תגמול כספי, שאמור לבטל לפחות את ההערכה לשעות העבודה הרבות שלהם, אם כי הוא לא מכסה את השעות האלה.
כמובן תהליך הערכה שהם שותפים לו, שותפים פעילים והמשאבים שלהם מאוד משמעותיים מבחינתנו, גם בהמשך להתפתחות המערכת. קצת לגבי הפיילוט, הפיילוט כלל 17 קורסים, 17 מרכזי הוראה, 40 מנחים וכ-2,000 סטודנטים. אנחנו ניסינו לבחור מגוון רחב ככל האפשר, גם מבחינת יכולות של מרכזי הוראה, גם מבחינת סוגי הקורסים, סוגי החומרים, המחלקות כמובן, לכל מחלקה היה לפחות נציג אחד. השתדלנו גם שזה יהיה תואר ראשון ושני, לצרכים שונים ומגוונים של הקורסים עצמם. הדרכות, בפיילוט הראשון קיבלו 4 ימי הדרכה, שהמטרה הייתה גם להכיר את המערכת לעומק וגם ללמוד את תהליך ההסבה. אני חושבת שהייחודיות הגדולה מבחינת המוסד שלנו זה שמרכזים בעצם עוברים דירה עם אתר גדול ברוב המקרים, בהרבה מאוד מקרים, הוא מכיל הרבה מאוד חומרים משנים ארוכות של בניית אתר, ובעצם אנחנו לא מדברים על לבנות אתר, אנחנו מדברים על בעצם להקים אתר עם הרבה מאוד חומרים מוכנים, שזה קצת עבודה שונה מבחינת גם הדגישים וגם צורת העבודה. ההדרכה הטכנית נעשתה בתוך אתר של המערכת, לאחר מכן הם עברו למוד של ליווי אישי צמוד מאוד, כל אחד לפי רצונו כמובן, בבניית האתר ובשיפור של הסטודנטים וגם לאורך הסמסטר בכל צרה ובכל שאלה שלהם. היה להם מלווה אחד צמוד, הם לא יצאו לחפש תמיכה, כל אחד היה לו מספר טלפון ופגישה ישירה למלווה. הדגש בהדרכות הוא לא היה על היכרות עם המערכת באלמה, אלא על תהליך ההסבה. הייתה לנו באמת התלבטות קשה מאוד מבחינת להחליט איפה הדגשים. החלום שלנו היה לנצל את זה למהפכה פדגוגית גדולה ולעשות שינויים מאוד גדולים בפדגוגיה של ההוראה המקוונת, אבל בשלב די מהיר הבנו שאצל רובם בעצם המטרה שלנו צריכה להיות העברה טובה ומסודרת של החומרים ובניית אתרים טובים ופונקציונליים לתועלת הציבור כולו. בטיפה שבסמסטרים שאחר כך יבואו כבר הרעיונות. כמובן שיש כאלה שבאו להם הרעיונות כבר. קצת לגבי הערכה, סטודנטים ומנחים נסכים.